אתם בחרו חולצה במחיר הקטן ב-40 שקלים ממחיר חצאית, מאחר שנשארו בחנות הרבה חולצות ומעט חצאיות, שינתה החנות את המחירים, מחיר חולצה הוזל ב-25% ומחיר חצאית התייקר ב-20%. לאחר שינוי המחירים שלמה רותי עבור חולצה וחצאית סך של 282 שקלים. מצא מה היו לפני השינוי מחיר החולצה ומחיר החצאית, אז כבר אני רואה מה היו המשתנים שלי. מחיר חולצה ומחיר חצאית. X מחיר חולצה ו-Y מחיר חצאית. עכשיו אני עובר לבניית המשוואות על פי הסיפור בשאלה. אומרים לנו שמחיר החולצה היה קטן ב-40 שקלים ממחיר החצאית. זאת אומרת, אם ניקח את החולצה ונוסיף לה 40, נקבל את החצאית. אז בעצם אנחנו יודעים שיש לנו עכשיו שתי משתנים, מחיר חולצה X ומחיר חצאית X ועוד 40. עכשיו בואו נחשב את מקדם ההתייקרות וההנחה. אומרים לנו שמחיר חולצה הוזל ב-25%, בואו נחשב את מקדם הוזלה של 25%.